בעזרת השם נעשה ונצליח, אנחנו בשיעור חדש, נוסף, אינטימיות יהודית. אנחנו מתחילים. ואנחנו הגענו לפרק ב' באיגרת הקודש לרמב"ן, ושוב אני צריך להקדים ולומר, הדברים עמוקים ברמב"ן, כיוון שהרמב"ן לוקח את הדבר שנראה בעיני האנשים כאופן הכי בהמי, באופן הכי חייתי, באופן הכי בעצם ששייך לענייני גסות וכדומה, הוא הופך את זה לאחד מהדברים הקדושים והנפלאים והמיוחדים ועוד ועוד ועוד, שאי אפשר לבוא להבין אותם בשכל אנושי שמתעסק באנושיות. כיוון ששכל אנושי שמתעסק באנושיות בעצם הוא מבין בשניצל, הוא מבין בסטייקים, הוא מבין במתכונים, הוא מבין איך לבוא וליהנות, וזהו. תבוא ותגיד לו, אתה יודע שכל דבר שאתה עושה, כל פעולה שאתה עושה, היא מחברת עולמות עליונים, מכאן לשם וכו' וכו', כל הדברים הללו, הפעולה הזאת, הדבר הזה, הדבר הזה, לא מבין. אמר פעם הרב שמשון דוד פינקוס, זכר צדיק לברכה, שכשהוא התחיל ללמוד את תורת הקבלה, הוא כל כך התלהב. למה? כי בעצם כל פעולה, הוא הבין שכל פעולה שאדם עושה כאן בעולם הקטן הזה, זה נקרא בעולם העשייה, יש כמו חוטים שהוא מזיז בעולמות העליונים. יש עולם האצילות, עולם הבריאה, עולם היצירה, עולם העשייה. אנחנו בעולם הכי נמוך, עולם העשייה. והחוטים הללו, כשבן אדם כאן מזיז אותם, כל התזוזה קטנה למעלה זה זז הרבה יותר גדול, הרבה יותר, כמו חוט, שאתה בא ואתה מזיז. יש כל מיני מקומות כאלה שהיו מגדלור, ששם היה פעמון, שהיה מבשר על בוא הרכבת. פעמון גבוה, גבוה וכבד, איך היה אפשר להזיז אותו? תזוזה קטנה בחבל למטה, היא כבר הייתה מזיזה את החבל למעלה, והתנועה הייתה מגדילה את, את התזוזה, את התזוזה, את התזוזה, ומצליחה להזיז את הפעמון. בדיוק אותו דבר ככה, בכפל כפליים, בעניינים הללו. ולכן, כשבן אדם בא ולומד את הדברים הללו, קודם כל הוא צריך להבין שיש השפעה על עולמות העליונים מכל מעשה שהוא עושה. לא משנה איזה פעולה. כמו שאמר הרב פינקוס, שהוא התחיל ללמוד, הוא הבין את הדבר הזה, וכשהוא הלך ברחוב הוא הבין, כשהוא הולך, מה קורה, וההליכה, והרגל, והרגליים, הם כנגד העולמות העליונים הללו, והידיים הם כנגד העולמות העליונים הללו, והמוח, והעיניים, והכל הכל, כנגד עולמות העליונים, הוא אמר, עד שהגעתי למקרר, לארוחת צהריים, פה שכחתי את הכל. למה? כי בשעה שמדברים איתך על שניצל ועל סטייקים, זה אתה רואה אותם, אתה מריח אותם, אתה מרגיש אותם. אבל את העולמות העליונים, אדם שהוא לא בדרגה, הוא לא רואה, הוא לא מריח, הוא לא מרגיש. ולכן בשעה שזה נמצא בסיטואציה כזאת, שיש לו את חוש הרגש, וחוש המישוש, וחוש המציאות, בוא נקרא לזה, אז הוא נמצא בבעיה. כי זה כנגד זה לא מתקרב אפילו. לא כנגד זה, זה בעיה. ולכן כשבא כאן הרמב"ן לבוא ולנסות להעמיק לנו את הדבר המקסימלי בענייני חוש המישוש, הוא בא ונכנס קצת לתורת הסוד. וככה מתחיל הדרך הראשון במהות החיבור. ולפני שאנחנו נבוא ונקרא את הקטע הזה, אנחנו נתחיל מהקטע השני, ששם הוא מזכיר את אריסטו, ואז נקרא את הקטע, את הקטע הזה. הוא מביא שאריסטו, והביא אותו הרמב״ם במורה נבוכים, זה נמצא בחלק ג' בפרק ממתת, כי חוש המישוש חרפה היא לנו. מה זאת אומרת? אומר, כל ענייני המישוש זה חרפה. שבן אדם בא ומבזבז את זמנו על עניינים של מגע, זה לא איזה אוכל לקיום הגוף, זה לא איזה שתייה לקיום הגוף, זה סתם. זה חוש המישוש הוא חרפה לנו. אנחנו בעזרת השם, או בשיעור הזה או בשיעורים הבאים, נטפל באריסטו, שאמר כי חוש המישוש הוא חרפה לנו, מה באמת היה סופו, אבל בעצם הרמב״ם הביא אותו במורה נבוכים. והרמב״ן
בא ואומר, חלילה, אין הדבר כן. והוא אומר שיש בזה שמץ של כפירה, ואנחנו עוד נתעסק בזה, אבל אחרי שאנחנו מבינים את דעת אומות העולם, שזה בעצם גם הדעה של הנצרות, לבוא ובעצם לפרוש, אל תתעסק, זה חרפה, זה בושה, לא מבינים איך אפשר לבוא ולקדש את זה, בא ואומר הרמב"ן, דע, כי חיבור זה הוא עניין קדוש ונקי. קדוש ונקי, זה שתי דברים שונים לחלוטין, יכול להיות קדוש ולא נקי, יכול להיות נקי ולא קדוש. קדוש פירושו, קדושים תהיו, פרושים תהיו. איך יכול להיות קדוש ונקי? הוא עושה את הפעולה הכי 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 בהמית, הכי הכי גשמית, ואתה אומר לי קדוש? נקי? איך יכול להיות נקי? הרי בעצם הפעולה הזאת זה פעולה שבעצם החוטאים משתוללים ודוהרים עליה כסוס שוטף במלחמה. בשר חמורים בשרם, זרמת סוסים זרמתם. אז איך אתה קורא לזה קדוש ונקי? אבל אומר הרמב"ן, אתה רוצה להפוך את זה לקדוש ונקי? כשיהיה הדבר כפי מה שראוי, ובזמן הראוי, ובכוונה הנכונה. שלושה תנאים. כפי מה שראוי, זאת אומרת, זה הפעולה. בזמן הראוי, זה הזמן. ובכוונה הנכונה, זה עניינים של הדעת. ואל יחשוב אדם כי בחיבור הראוי יש גנאי וכיעור חס ושלום. שהחיבור הראוי נקרא ידיעה. ולא לחינם נקרא כך. אומר, איך נקרא החיבור בלשון התורה? ידיעה. מה קשור ידיעה? שמואל א', פרק א', פסוק י"ט. וידע אלקנה את חנה אשתו. מה מיוחד בדבר הזה? מה זה ידיעה? כי בעצם החיבור הוא אמנם מתבטא בגוף אנושי. חיבור של שתי הגופים. אבל החיבור האמיתי, החיבור הראוי, זה לא חיבור של שתי אנשים, זה חיבור של דעות. זה חיבור של אין בליבו ואין בליבה, רק אחד את השני. אין שום התערבבות בדעת, במחשבה, בתוספת כלשהי, של גם וגם, לתוספת כלשהי של איזה סוג של הנאה אחרת מעבר לאהבה שביניהם. וזה לכן זה נקרא חיבור בדעות. מה זה דעות? שתיהם בדעה אחת, שתיהם במחשבה אחת, שתיהם במציאות אחת. ובאמת בזה חשבנו שיש שבעה דרכים. שבעה דרכים, או שבע דרגות, בענייני החיבור שמצויים אצל האנשים. ונסביר. הגמרא אומרת במסכת סנהדרין, בדף עיני עמוד א', אמר רבי יצחק מיום שחרב בית המקדש, נתלה טעם ביה וניתנה לעוברי עבירה. שנאמר, מים גנובים יומתקו ולחם סתרים אינם. זה פסוק בספר משלי פרק ט' פסוק י"ז. מה זאת אומרת? מים גנובים. יומתקו, שזה גנוב, שזה אסור, שזה לחם סתרים, שזה משהו שנסתרים, שבעצם לא מצוי לאדם כל הזמן. זה עם עבירה, יצר הרע בא ונותן לאדם את הדבר הזה. אז אם אנחנו נבוא וניקח עכשיו את המדד הזה, הדרגה הראשונה, הדרגה הכי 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 נמוכה, זה דרגה של בהמית. מה זאת אומרת דרגה של דרגה בהמית? זאת אומרת, עבירה ללא אהבה. היום אנשים אפילו לא יודעים מה זה אהבה, כבר הסברנו ואמרנו, מה שהחזון איש הגדיר ואמר, שמה שאצל אחרים קוראים אהבה, אצל החילונים הרחוקים מתורה ומצוות קוראים לזה אהבה, אצלנו זה קראת. הם קוראים למעשה עצמו אהבה. זה לא. זה קראת. עבירה ללא אהבה זה הדרגה הבהמית ביותר. מה זאת אומרת הדרגה הבהמית ביותר? זאת אומרת, אתה נהיה עכשיו סוס, והיא סוסה, סוס וסוסה ביחד. מה קורה בתוצאה הזאת? יכול להיוולד עוד איזה סוסון קטן. זהו. זה הנקודה. יש בספר יחזקאל, בפרק כ"ג,
פסוק כף, מדבר על ענייני התאוות של אומות העולם, ששם הוא בא ומגדיר אותם בשר חמורים בשרם וזרמת סוסים זרמתם. אז רשי שם אומר, בשר חמורים זה אותו איבר, שהוא מבצע את אותה הפעולה של החיבור, וזרמת סוסים לשון ריבוי תשמיש, שמרבים תשמיש יותר משאר כל הזכרים שבבהמה. זאת אומרת, הפעולה, שזה נקרא עבירה ללא אהבה, זו הפעולה השפלה ביותר, הנמוכה ביותר, הדרגה שבעצם אין למטה ממנה. כי בעצם בדרגה הזאת, עבירה ללא אהבה, זה בעצם מה שחזל באים ואומרים במסכת פסחים, דף ממתת עמוד ב', תניה היה רבי מאיר אומר, כל המסי ביתו לעם הארץ, כאילו כופתה ומניחה לפני ארי. מה ארי דורס ואוכל ואין לו בושת פנים? אף עם הארץ מכה ובועל ואין לו בושת פנים. עבירה ללא אהבה, לא מעניין אותו, לא שומר כלום, טהרה, לא טהרה, הוא חי את הרגע. דרגה שנייה מעל זה, עבירה עם אהבה. יש לו כן איזה רגש, הוא כן מחובר אל אשתו בדעת, הוא כן מחובר ברמה מסוימת שכן. הוא לא יעשה דברים שמכאיבים לה, הוא לא יתנהג בצורה כזאת של מכה ובועל, אבל זה עבירה, זה מעשה עבירה, כי הם לא שומרים על עצמם בקדושה, כי לא הייתה בתארת המשפחה, וכו' וכו'. אז זה הדרגה השנייה. זאת אומרת, פה יש חיבור מסוים קטן בדעת, אבל החיבור הזה הוא בעבירה. הדרגה השלישית זה פעולת החיבור שהיא לא עבירה, אבל היא גם ללא אהבה. מה זאת אומרת? בן אדם חי עם אשתו. זה לא עבירה, היא טבלה במקווה, הכל בסדר. אבל גם אין אהבה. זה לא עבירה, הוא לא מתכוון כוונות, הוא לא מתכוון מצווה, הוא לא מתכוון כלום. בסדר, בא, עושה, אוכל, שותה, עושה, גומר, הולך, חוזר, סאללה. זה לא פעולה של עבירה. הדרגה הזאת, זה בעצם, אפשר לומר, רוב העולם. רוב העולם, יש הרבה פעמים ברגעים הללו שהוא לא כל כך אוהב את אשתו, אבל הגוף שלו צריך את הדברים הללו, אז הוא בסדר. היא צריכה, הוא צריך, באים, עושים כחלק משגרת היום, נגמר, והולכים הלאה. הדבר הזה, בוודאי שלא מתקרב למה שכאן אומר לנו כאן הרמב"ן, באיגרת הקודש, כי הוא עניין קדוש ונקי. כי זה שאתה לא עושה את זה בעבירה, זה לא קדוש וזה לא נקי. אין בזה אהבה, אין בזה חיבור של הדעת. הדרגה הרביעית, זה לא עבירה, אבל עם אהבה. לא עבירה, זה לא עבירה. אבל זה עם אהבה. זאת אומרת, יש חיבור בדעת, ואין חיבור שאסור במעשה. זה כבר דרגה גדולה. אבל עדיין הדרגה הזאת היא לא עניין קדוש ונקי. כי זה בסך הכל לא עבירה, אבל זה לא קום ועשה, זה לא מצוות עשה. הדרגה הבאה זה מצווה ללא אהבה. בא בן אדם עושה את זה בשביל מצווה. מצווה, שהיא מצווה עליו, ילדים לעולם, כדי שלא יהיו הרוגי עבירה. מה לעשות? לא אוהב את אשתו. הוא גם לא שונא אותה, לא אוהב אותה. כל מיני סיבות, כל מיני עניינים, כל מיני מחשבות, מכל מיני דברים. הדבר הזה, כיוון שהוא עושה את זה בשביל מצווה, זה יכול להיות אולי קרוב קצת לעניין קדוש, אבל נקי זה ודאי שלא. זה לא נקי. למה? כי אתה בעצם נמצא עם מישהו שאתה לא אוהב, מישהו שאתה בעצם משתמש בו רק בחוויות המיניות שלך, אפילו למצווה. אבל זה פעולה מסוימת שאתה משתמש לא בשביל לבוא ולטעל ולייעל את הקשר ביניכם, את החיבור ביניכם, את הוויהיו לבשר אחד שלכם. הדרגה השישית. מה היא? מצווה עם אהבה. מה זאת אומרת? בן אדם עושה מצווה וגם יש לו חיבור בדעת. הדבר הזה נקרא עניין קדוש ונקי, שמדבר עליו הרמב"ן, שהוא יכול להתאים לרוב העולם.
לרוב העולם, שהוא יכול להתאים לכל אחד ואחד, אם הוא מתכוון לשם מצווה. הוא מתכוון שכשהוא עם אשתו שלא יהיה לו עירורי עבירה, הוא מתכוון שהוא עם אשתו להביא ילדים לעולם, הוא מקיים לקיים מצוות עונה ושימח את אשתו. זה הדרגה השישית. והדרגה הגדולה מכולם, זה דרגה שאין לנו בה השגה והבנה, זה דרגה שנקראת רצון השם התכלית הנרצית. זה מה שהיה אבותינו הקדושים, זה מה שהיה דוד המלך שהיה ליבו חלל בקרבו, שזה דרגה למעלה לעלה מן כל ברכתה. עכשיו גם הרמב״ם שהוא בא ומדבר במורה נבוכים ומשבח את אריסטו על הדבר הזה שחוש המישוש הוא חרפה לנו, הוא בוודאי לא דיבר על הדרגות הללו האחרונות, שזה מצווה עם אהבה, רצון השם, התכלית הנרצית, אלא דיבר על העניינים הללו שבעצם אצל רוב העולם מה שהם מצויים, עבירה ללא אהבה, עבירה עם אהבה, לא עבירה ללא אהבה, לא עבירה עם אהבה, כל הדברים הללו זה חרפה. כי אתה בעצם נזקק, אתה לא מתפקד נורמלי בשעה שאתה צריך את הצרכים שלך הבסיסיים בעניינים הללו, וזה בעצם הנקודה שהופך את האדם לבעל חיים. מה זה לבעל חיים? מכה ובועל. מה זה בעל חיים? זרמת סוסים, זרמתם. וכאן בא ואומר הרמב"ן, תדע לך, סוד טיפת הזרע כשהיא נמשכת ממקום הקדושה והטהרה, נמשכת הדעה והחוכמה והבינה והוא המוח. אומר, הסוד של הטיפת הזרע, הסוד של הידיעה הגדולה ביותר, זה כשהיא נמשכת ממקום קדוש. מה זה ממקום קדוש? לא מאיזה רגש של חשק, לא מאיזה פעולה מסוימת שבעצם היא מביאה את האדם לידי תאווה כלשהי, לידי פעולה מסוימת של זרמת סוסים, זרמתם, אלא נמשכת ממקום הקדושה והטהרה. משם היא נמשכת, דעה, חוכמה, בינה. כבר באנו ואמרנו, יש את הכתר העליון שזה העולם הגבוה ביותר, ויש את החוכמה, הבינה והדעת, שזה העולמות היותר נמוכים. ובעצם כשבן אדם הוא זוכה לבוא ולהתנהל בחיבור של הדעת, שזאת אומרת חיבור מהמוח, חיבור רציונל, לבוא ולעשות פעולה של מצווה, פעולה של קדושה, בעולמות העליונים הוא מוריד את אותו כוח רוחני לאותה טיפה, לאותה טיפת הזרע, ויש לו את השפע העצום, הקדוש, הנורא והנשגב, להוריד את הנשמה מהדעת, לא נשמה ממקום מאוס, לא נשמה ממקום תמה, לא נשמה ממקום בעייתי, אלא להוריד את הנשמה ממקום קדוש ונקי. וכל הנקודה הזאת, כל העבודה הזאת, כל הדבר הזה, הוא תלוי בפעולות הללו. ואומר הרמב"ן, תדע לך, שאילו לא היה בדבר קדושה גדולה, לא היו קוראים אל החיבור ידיעה. ידיעה זה הדבר הגדול ביותר שאפשר לבוא ולקרוא למשהו אנושי. מה זאת אומרת? אם למשל אני רוצה לבוא ולהגדיר לבן אדם שיזכה להגיע לאיזה תכלית מסוימת, אז אם אני אגיד לו למשל, תשתמש בחוש הראות, כמה הוא יכול לראות? 100 מטר, 200 מטר, קח משקפת, קילומטר, 2 קילומטר, מה, כמה? זה מוגבל. חוש השמיעה, כמה הוא יכול לשמוע? 5 מטר הוא כבר לא ישמע כלום. נגיד הוא שם לו איזה רמקולים, ישמע 100 מטר, אבל זה מוגבל. ככה כל שאר החושים. הדבר היחיד שאפשר להגיע ממנו לעומק עד אין סוף זה ידיעה. זה פעולה של המוח. המוח הוא מגיע לדרגות של עומק, של עומק, של עומק, של עומק שאין סוף. לכן המשנה אומרת בסוף מסכת קינים, ככל שתלמידי חכמים, ככל שמזקינים דעתה מתווספת עליהם. כל החושים הגשמיים, הקרובים, העין, השיניים, הידיים, השרירים, הכל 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 חלש. הידיעה שכל הזמן באו והשתמשו בה, גודלת וגודלת. איך גודלת? מה התשובה? כי זה משהו שאין לו קץ ותכלית. הידיעה זה משכן הנשמה במוח. שם המשכן הנשמה, ולכן בספר הושע, בפרק ב' פסוק א',
אומר הקדוש ברוך הוא, והרסתיך לי באמונה, וידעת את השם. האירוסין שלנו עם הקדוש ברוך הוא זה באמונה, אבל אי אפשר לבוא ולהסתפק באמונה, כי אמונה זה רק אירוסין. מה השלב הבא של החתונה? זה ידיעת השם. זה הביטחון, זה הידיעת השם. לא, אני מאמין שיש אלוקים. אלא ידיעה ברורה, וידעת את השם, זה הדבר. ואם אנחנו נשים לב, אותה פעולה שנקראת ידיעה, באותה פעולה באים רבותינו הנביאים, זה שמואל, שמואל א', פרק א', פסוק י' ת', וקורא לחיבור הזה, וידע אלקנה את חנה אשתו. מה זאת אומרת? הידיעה זה במוח, ההכרה והחיבור, והתכלית הנרצית היא בדבר הזה, היא בנקודה הזאת. ולכן, מה קורה לבן אדם שלצערנו עובד מצד תאווה, עובד מצד ריגושים, עובד מצד עבירה, לא מקפיד למשל לפני חתונה על ענייני שמירת נגיעה וכדומה. מה הוא עושה? זה לא עניין של דעת, זה עניין של כוחות הרע שבאים ומובילים אותו למקום מסוים, לתאווה שעליו בלי ספק חוש המישוש הוא חרפה לנו. סוס לא ראה סוסה הרבה זמן, הוא משתגע. מה קרה? זה בדיוק הדרגה הזאת, שהוא הופך את עצמו למין סוס כזה לכמה זמן, עד שתירגע תאוותו. רק מה עושה היצר הרע? היצר הרע משבש את האדם, אומר לו, לא, אתה לא סוס. סוס לא אוהב, אתה יש לך רגשות. אבל כל הרגשות הללו, הם בעצם, כשהם בעבירה, הם רגשות שנועדו לחמם את האדם לעבירה. לכן באנו ואמרנו, עבירה ללא אהבה זה הדרגה הנמוכה ביותר, עבירה עם אהבה זה הדרגה אחריה. מה זאת אומרת הדרגה אחריה? הדרגה אחריה, העבירה עם האהבה, מה עושה השטן? לוקח את האהבה ומשתמש בה כדי לבוא ולהגדיל את העבירה. וזה בדיוק הנקודה וזה בדיוק הדבר. כמה האדם צריך לבוא ולהיזהר בדברים הללו, בדרגות הללו. מהדרגה השפלה ביותר שאדם נמצא, עבירה ללא אהבה, שזה כל הקיום של היחסים לפני החתונה. איך שהוא רואה, היא רואה, היא מצחן בעיניו, הוא מצחן בעיניו, הולכים, עושים כל מיני דברים, כל מיני שטויות, כל מיני שיבושים. הדברים הללו גורמים להרבה הרבה תקלות. זה נקרא עבירה ללא אהבה. עד הדרגה השביעית, רצון השם, התכלית הנרצית, שאי אפשר להבין מה זה, כיוון שזה דרגה ששייכת לאבותינו ורבותינו, אבל לעולם יאמר אדם, מתי יגיעו מעשיי למעשה אבותיי. ואשרי מי שזוכה לבוא ולדעת, לקדש את עצמו, לקדש את החומר, לקדש את הפעולות הגשמיות הללו, החייתיות הללו, ולהפך למי עם הארץ לתלמיד חכם. כי עם הארץ מכה ובועל, אבל תלמיד חכם, כמו שבאנו ולמדנו, איך התלמידי חכמים, הקדושים והתיאורים, היו מקיימים בעצמם בקדושה, בתארה, באהבה, כמה היו מפייסים ומרצים ומסמכים את האישה שלהם, כדי לבוא ולהתחבר בעמקי הדעת, בעמקי הלב, בעמקי המחשבה, לתכלית אחת, לאופן אחד ולתועלת אחת. השם מזכנו, אמן כן יהי רצון. הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה, הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם, לטובה ולברכה, שבכל מה שיפנו, יזכילו ויצליחו, יזכירו לעשות כאלה וכאלה, הודיעו תורה לאדירה, אמן ואמן. הרב
בעזרת השם. שחרפות ידו, שאלו מה נבן, גלם ברכה והצעה. זו שלוחים בלב ישלות לדם, לטובה ולברכה. שבכל אשר יפנו, תזכירו ויצירו. תזכירו עוד לעשות כאלה וכאלה, תהיו תורה לדרה, נדבר בי.